היי גייז, מה קורה? אז היום אני יושבת לצלם לכם עוד סרטון סיפור האקנה שלי. עכשיו הרבה מכם בטוח אומרים, רגע, אבל אשלי כבר יש סרטון כזה בערוץ שלך. אני חייבת להגיד שנכון, צילמתי סרטון סיפור האקנה שלי לפני 6 שנים, וזה לא שזה הסרטון הכי נצפה בערוץ, אבל זה בהחלט הסרטון שהכי מדברים איתי עליו כשפוגשים אותי במציאות. כל כך הרבה בנות צעירות התחברו אליי בעקבות סיפור האקנה שלי, בעקבות זה ששיתפתי שבאמת סבלתי המון המון מאקנה, ומה שמאוד מאוד חסר בסרטון סיפור האקנה הראשון שעשיתי לפני 6 שנים, וכולם אומרים לי את זה, זה שאני לא אמרתי מה כן, מה השתנה אצלי, איך בסוף באמת טיפלתי. זאת אומרת, כשצילמתי את הסרטון ההוא, אמרתי אז שכאילו אני לא קוסמטיקאית, אני לא רופאת אור, אני לא מבינה בזה, אני לא יודעת. ומאז באמת למדתי, קראתי 1001 ספרים, מאמרים, אני מכירה היום את המרכיבים, רמת הידע שלי בנושא טיפוח הוא לא כמו אז, ולכן אני חושבת שאני גם רוצה בסרטון הזה לשתף אתכם בסיפור האקנה שלי, אבל גם לדבר איתכם קצת על מה למדתי על טיפול באקנה. חשוב לי לציין שהסרטון הזה נעשה בשיתוף פעולה עם מותג אבן. את מותג אבן אני מניחה שרובכם כבר מכירים או שראיתם בערוץ שלי בעבר. זה מותג צרפתי בבעלות של חברת תרופות מאוד מאוד גדולה צרפתית. בטח ראיתם את זה בסופר פארם על המדף או בבתי מרקחת נבחרים ברחבי הארץ. אני משתמשת המון במקדמי הגנה שלהם לים, לילדים וכולי. לראשונה בארץ אבן בעצם משיקים סדרה מיוחדת לאור שמן מעורב. אז אני רוצה גם לספר לכם קצת על הסדרה, קצת על המרכיבים הייחודיים. בסדרה יש גם תכשירי ניקוי, גם תחליבים שיטפלו בפיצונים וראשים שחורים, blackheads, ויש גם קרם לחוט. אז אני לא אכנס כרגע לנושא המוצרים, אני רוצה קודם כל באמת לשתף אתכם בסיפור שלי ובכל מה שעברתי וכל הידע שצברתי. Let's do this! אז כמו שרובכם יודעים, אני באמת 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 אני באמת סבלתי מאקנה. לפעמים מסתכלים על האור שלי היום ואומרים, זה לא אמיתי, זה לא הגיוני, מי היה מאמין, כי באמת האור שלי לא עם פיצונים ולא מראה סימני אקנה. כן יש לי סימני פוסט אקנה, אבל אני אדבר על זה קצת בהמשך. אבל אצלי באמת הפיצונים הופיעו מגיל מאוד מאוד צעיר, מגיל 8-9 כבר ממש זה התחיל, גיל 10-11-12 כבר הייתי בשיא של הפיצה פייס, זה מאוד פגע בי בביטחון העצמי, ככה בעצם הגעתי לתחום הזה בכלל של איפור, אני התמכרתי לאיפור, הייתי מתאפרת כדי להסתיר את הפיצונים, כדי לתת לי את הביטחון העצמי, חשבתי שאם אני מעמיסה שכבות של מייקאפ על הפנים, אז אנשים לא רואים את הפיצונים. אני יכולה להגיד לכם שבדיעבד זה פשוט לא נכון. זה מבליט את זה עוד יותר. אני חשבתי אז שאני מטפלת באקנה שלי. הלכנו לקוסמטיקאיות שממש פיצצו לי את הפנים והיו כל כך אגרסיביות. השתמשתי בכל תכשיר אפשרי שיכלתי, רובם היו מבוססים על ייבוש האור. קניתי את כל המי פנימים עם האלכוהול שמייבשים ומשחות שמייבשות, והייתי עושה גם המון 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 דברים לא נכונים, כמו לפוצץ לעצמי את החצ'קונים, הייתי שמה להם בוסם, משחת שיניים, אתם לא מבינים איזה דברים הזויים הייתי מנסה. זה עזוי ולא מומלץ, ואני באמת גרמתי לעצמי להרבה הרבה הרבה יותר נזק. נשארתי באמת עם המון צלקות, עם הרבה פיגמנטציה פוסט דלקתית. באיזשהו שלב כבר, אני חושבת בגיל 15-16, כבר התחלתי לקחת כדורים מהרופא אור. לא רק אותן בשלב הזה, הייתי לוקחת כל מיני כדורים אנטיביוטיים, הייתי משתמשת במשחות אנטיביוטיות מהרופאי אור, ואתם יודעים, כשאתם הולכים לרופא אור, אתם כבר אומרים, אוקיי, זה כאילו, זהו, הרופא בטוח יטפל בי, כאילו, אין סיכוי שלא. ולצערי, התכשירים וההמלצות של הרופאים הם לא תמיד נכונים. במיוחד, במיוחד בעבר, באמת ההסתכלות והמחשבה לגבי טיפול באקנה היה לייבש את הפיצונים, לייבש את האור, ובגדול להרוג את
כל הבקטריות שיש לנו באור, כולל הבקטריות הטובות, וזה גם גורם לפשוט פגיעה בכל האור, גם באור הבריא. גם כשלקחתי את הכדורים האנטיביוטיים ואת כל התרופות האלה, לא באמת היה שיפור אף פעם, כי לא השלמתי את זה אף פעם גם עם טיפוח נכון, לא שיניתי הרגלי טיפוח לא נכונים שהיו לי, שכל הזמן הייתי מקרצפת, הייתי משתמשת בפילינגים אגרסיביים, כי חשבתי שאני פשוט אקרצף את הפנים שלי כל כך חזק, שאני אוכל להעלים את הפיצונים, ועשיתי עוד יותר גירוי, ועוד יותר גירוי, ואדמומיות, וגרד, והיה לי בעצם את כל מה שבן אדם יכול לסבול ממנו, זה מה שהיה לי, היה לי פיצונים, ויובש וגרד ואדמומיות, גירוי היה נורא, באמת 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 שהיה נורא. בסביבות גיל 16-17 כבר ויתרתי ואמרתי, טוב, אני הולכת לחיות כל החיים שלי כנראה עם אקנה, אז אני פשוט צריכה ממש לשפר את המייקאפ גיים שלי, ופניתי לעולם האיפור עוד יותר, ולקחתי את המייקאפ גיים שלי לרמות גבוהות יותר, ואני יכולה להגיד לכם שכבר הייתי בגיל, שכבר היה לי חבר, והייתי ישנה אצלו בבית, או לא יודעת מה, כאילו לא הייתי נותנת לאף אחד לראות אותי בלי איפור, לא היה דבר כזה בלי מייקאפ, לא החברות הכי טובות שלי, אפילו אני חושבת, זה לא שהתבאשתי שההורים שלי יראו אותי בלי איפור, אבל פשוט לא הייתי יוצאת מהחדר, לא מאופרת, כאילו אפילו בתוך הבית, תמיד הייתי מאופרת, תמיד, תמיד, תמיד. הפסקתי ללכת לקוסמטיקאיות, הפסקתי להשקיע בטיפוח, פשוט הפסקתי, הייתי משתמשת בטיפוח כאילו הכי בנאלי שיש, קרם לחוט הכי סטנדרטי, לא דברים שמיועדים לי, הייתי לוקחת לאמא שלי שאריות, ופשוט ויתרתי. כשהגעתי לארץ והייתי בת 21, אני כבר הייתי מאוד מתוסכלת, כי אני כבר יצאתי מגיל הנעורים שלי, ואמרתי, זה לא הגיוני, פיצי בגרות, זה בגיל ההתבגרות, אני כבר בת 21, אני כבר לא בגיל ההתבגרות, אני כבר אישה, למה אני עדיין עם פרצוף פיצה? תסכל אותי ברמות, וזה בעצם השלב שהלכתי, בזמן שהייתי בצבא, הלכתי שוב לרופא אור ואמרתי לו, תקשיב, אני הרבה שנים נמנעתי מלקחת רקוטן, אבל אני רואה סביבי מלא בנות שלוקחות את זה וזה פותר להם את הבעיה, אני רוצה גם. בין הגילאים 21 עד 24, אני חושבת, היו לי 3 סבבים של רקוטן, כי כל פעם הייתי לוקחת, היה מתייבש האור ונעלמו הפיצונים, לא לגמרי, אבל נעלמו נגיד ב-90% הפיצונים. כל פעם שהייתי מסיימת את החצי שנה של רקוטן, אחרי חודש הכל היה חוזר. ואז לקחתי עוד פעם ועוד פעם, ופשוט כל פעם שהייתי מפסיקה עם הרקוטן, הפיצונים היו חוזרים, ולא הייתי מבינה למה, מה אני עושה שונה, למה אני עם הכללה הזאת של אני לעולם לא הולכת להיפטר מהאקנה והפיצונים והסבל הנוראי. ומה שבעצם קרה זה שבאותם שנים, כבר שהייתי בת 26, אני פתחתי את ערוץ היוטיוב שלי ופשוט התחלתי לחקור בעצמי לבד את הנושא. התחלתי לקרוא ספרים, קניתי מאמזון 1001 ספרים, קראתי אותם, הצטרפתי לקורסים של קוסמטיקאיות מקצועיות, ופשוט לבד אני למדתי בעצם את כל הטעויות שעשיתי כל החיים. אני כנראה גרמתי לאקנה של עצמי, אני כנראה גרמתי לאקנה שלי להיות חמור יותר. הייתי שורפת את עצמי בשמש כי חשבתי שזה מייבש את הפיצונים. היום אני מבינה שזה הדבר הכי אסון שיכלתי לעשות מבחינת ייבוש האור ויצירה של עוד יותר פיצונים ושל סימנים פוסט דלקתיים, כל הסימנים וצלקות שנשארו לי אחרי הפיצונים שעברו, אז השמש ממש לא תורמת לזה. כל השימוש באלכוהולים, בלייבש את האור, בלוותר על קרם לחוט, בלפוצץ לבד את החדשקונים, להוציא לבד את השחורים, למרוח על זה משחות שיניים, לנסות כל תכשיר אפשרי ולהחליף תכשירים כל חודש, אם אני לא רואה שיפור, זה כאילו אסון, אסון, אסון מה שעשיתי לעצמי. עכשיו בוא נדבר שנייה על כל הכדורים האלה אגרסיביים כמו רקוטן, אבל כמובן שלא רק רקוטן. תמיד שואלים אותי מה אני חושבת על הנושא, אם אני ממליצה וכולי. אז בתור מישהי שבאמת לקחתי אותם 3 פעמים, ושמעתם בסיפור שלי, שכל פעם שהפסקתי, זה פשוט הכל חזר, הבנתי ש...
אצלי לפחות, אני חושבת שיכלתי לא לקחת את הכדורים האלה בכלל, אם הייתי עושה את הפעולות הנכונות בטיפוח, לאורך כל השנים האלו. פעם היו שואלים אותי, והייתי עונה חד משמעית, הכי ברור, הכי בכלילות, תקשיבו, אם אתם סובלים מפיצונים, ישר רק קוטן, לא להתעסק ישר, כאילו, למה לסבול, תקחו את זה ותיפטרו מהבעיה. אבל כמו שאתם רואים, אצלי זה לא באמת עבד. ושתיים, אני כבר לא חושבת את זה, כי היום אני מבינה הרבה יותר גם מה השפעות לגוף שהכדורים האגרסיביים האלה עושים, ואני חושבת שבאמת יש 95% מהאנשים שיכולים להעלים לגמרי, לא רק לשפר, להעלים לגמרי את הפיצונים שלהם באמצעות טיפוח נכון. ובעצם כשאני אומרת את זה, אני מדברת על קוסמטיקה מקצועית ותכשירי דרמוקוסמטיקה, שכמו שאני מציגה, בעצם בסרטון הזה, ולא כל אחת או אחד צריך להגיע לקיצון של הכדורים. אבל, with that said, עדיין יש כ5% מהאוכלוסייה שבסופו של דבר זה יהיה הדבר שבאמת באמת באמת יעזור, ואנשים שאולי לא מספיק ממושמעים עם טיפוח, או שגם אין להם תקציבים אולי להשקיע בטיפוח כמו שצריך, או אתם יודעים מה, אפילו זה כבר לא עניין של תקציב, אני חושבת שזה באמת באמת עניין של בגדול הרבה עניין של משמעת עצמית, כי אי אפשר, כמו שאמרתי, אי אפשר לעשות את זה ולהמשיך גם לאכול כאילו מה שאתם רוצים, אם אתם לא חיים אורח חיים בריא, אז זה גם כמובן משפיע, יכול להיות שאיזונים הורמונליים משפיעים, זאת אומרת יש כל כך הרבה פקטורים, סטרס שיכולים להשפיע, שבסופו של דבר עדיין יהיה את האחוז הקטן הזה של האוכלוסייה שיצטרך להגיע לכדורים הקיצוניים כדי לטפל באקנה. ההמלצה שלי זה תעשו הכל ותהיו הכי ממושמעים בעולם כדי לטפל באור שלכם ולשמור על האור הטוב שלכם ועל הגוף שלכם, ומה שבריא אצלכם תשמרו על זה. אבל עדיין אם הגעתם למצב שאתם לוקחים רעקותן, אז מה שבעצם רעקותן עושה הוא פשוט מייבש את כל הפעילות של בלוטות החלב בכל הגוף, ולכן אנחנו סובלים מאוד מיובש. ומאוד מאוד חשוב, על מנת לא לפגוע באור הבריא שלנו בתקופה הזו שאנחנו לוקחים רעקותן ועושים כל מיני דברים מאוד מאוד מייבשים בצד הרפואי, חייבים להשלים את זה עם לחות וכמובן קרם הגנה, כן? אבל לא כל קרם לחות יעבוד טוב עם אור שהוא לוקח רעקותן, ולכן צריך משהו שהוא גם מרגיע ושהוא באמת מיועד לאור, שבעצם קרם שמשלים את הטיפולים האגרסיביים האלו. ובעצם בסדרה של הוון בקלינס יש מוצר שקוראים לו קלינס היידרה, זה בעצם קרם לחות להרגעת אור שמן, זה בעצם שוב מיועד באמת לאור שהוא מגורה, הוא ירגיע, אבל הוא עדיין מעניק את הלחות. אני למדתי עם השנים שקודם כל אקנה לא נעלם לבד, הוא לא נעלם לבד, יש הרבה הורים היום שלא רוצים או לא מאמינים בלהשקיע בטיפוח נכון או בקוסמטיקה נכונה, או לקחת את הנער לקוסמטיקאית, כי הם אומרים טוב את בת 13, עוד שנתיים שלוש זה יעבור, למה להתערב. מי שיש לה באור את הפעילות של החיידק של הפי אקנס, זה בעצם החיידק של האקנה, ויש בעיה בין אם זה הורמונלית, בין אם זה גנטית, שאין בעצם את השלה של התאים המתים במהירות הנכונה, בתדירות הנכונה, הולך להיווצר בנגבוביות סתימה, והולך להיות שם בקדס, קומודונים שחורים, איך שלא תקראו לזה. יהיו גם פיצונים, מי שיש לה את חיידק הפי אקנס שחוגג לה באור, יהיה לה פיצונים. יש אנשים שמאוד מאוד התברכו שכשהם עוברים את תהליך ההתבגרות, ההורמונים משתנים לגמרי והחל שיפור משמעותי, אבל כמעט תמיד מי שסבלה מפיצונים בגיל ההתבגרות, אם היא לא תעשה שום דבר, זה לא יעבור לבד וכנראה גם יחמיר. אז זה קודם כל. דבר שני, ללכת ולקנות את כל התכשירים שמייבשים ומייבשים ומייבשים, זה פשוט אסון וקטסטרופה לאור, זה לא משפר, ההפך, זה ממש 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 גורם למצב להיות יותר גרוע. בעצם כשהגנים שלי, שהאור שלי יודע שהוא אמור לייצר שומנים, ויש לי בגנים, ב-DNA, אור שהוא מעורב עד שמן, ויש לי נטייה לפיצונים,
אז אם אני מייבשת את האור שלי, בעצם האור שלי נכנס לסטרס וייצר עודף שומנים. יהיה לי יותר פעילות בבלוטות החלב, משאר אם לא הייתי מייבשת, שזה נשמע כל כך מוזר, כי זה, יש משהו נורא הגיוני כשאומרים, אוקיי, יש לי אור שמנוני, אני אבש אותו. לא, לא אמורים לייבש אותו. בעצם הטיפול הכי נכון באקנה זה ההשלה של התאים המתים, הלחויות, ההרגעה. הרבה פעמים אור שהוא סובל מאקנה או מפיצונים הוא גם מאוד מאוד מגורה, מאוד אדמומי, ולכן מאוד מומלץ להשתמש בתכשירים שהם ללא סבון, שהם ללא אלכוהול, שהם עדינים, שהם מרגיעים גירוי, שהם מספקים לחויות שמתאימות לאור שמן ומעורב, ושגם מגבירים את הפעילות של ההשלה של התאים המתים, על מנת לפנות את התאים המתים, כדי שייכנס חמצן, עכשיו זה קצת, אני עכשיו נהיית מדענית, כובע מדענית, בשביל שחמצן ייכנס בעצם לתוך הנקבוביות ולא יהיה סתימה, כי אם החמצן בעצם מגיע, אז הפי אקנס לא מצליח לחגוג בגדול. אז זה הצד המדעי שאני למדתי בשנים האחרונות, וכשאני עשיתי את הסוויץ' אצלי, והתחלתי לעשות את הדברים האלו, והתחלתי להשתמש בתכשירים ובמוצרים ובמרכיבים שעושים, השלה בעצם של תאים מתים, וניקוי של הנקבוביות בצורה נכונה מבלי לייבש את האור, והתחלתי לספק לאור שלי את לחות המתאימה, וכמובן גם מצד שני הפסקתי להיות בשמש ונתתי לו הרבה הגנה גם מהשמש, פשוט האקנה פשוט נעלם, פשוט נעלם. אז אני רוצה עכשיו להציג לכם באמת את הסדרה של המוצרים של אבן. זו סדרה שמיועדת, כמו שאמרתי, לאור מעורב שמן, הנוטה לפיצונים. בעצם יש כאן בסדרה פטנטים של חברת התרופות, שהם בעצם הבעלים של אבן, ולכן כל דבר פה נבדק מחקרית. כל המוצרים מכילים בתוכם את המים המיסלריים שמגיעים מהעיירה בצרפת אבן. המים המיסלריים. המים מהמעיינות, למה המים התרמליים, מים מסרלחים, אני התבלבלתי. המים התרמליים המפורסמים מהעיירה אבן, מרגיעים את האור, הם מרקחים את האור, ולכן משתמשים במים האלה למלא טיפולים של כל מיני מחלות אור והרגעה של האור וכו'. אז כל התכשירים של אבן מכילים את המים התרמליים. יש בסדרה שני מוצרי ניקוי מעולים, בין אם אתם סובלים מפיצונים ובין אם לא, אם יש לכם אור מעורב את שמן, אני בטוחה שתאהבו את זה. אני רוצה גם לצורך גילוי נאות, להגיד לכם שהמוצרים האלה, בגלל שלי אין אקנה, אני כמובן, אני ניסיתי את תכשירי הניקוי, אבל את התכשירים הטיפוליים אני לא ניסיתי, כי אין לי צורך בהם, ובאחד בכלל עכשיו בהיריון אסור לי להשתמש, אז תכף נדבר על זה. אבל לפני חצי שנה פחות או יותר כבר שלחו לי אותם להתנסות, ויש לי חברה שהיא כן סובלת, ונתתי לה אותם, ואני ראיתי באמת את השינוי שנעשה אצלה באור, ולכן אני יודעת, מעבר לזה שאני קראתי את המרכיבים בעצמי, וחקרתי את המוצרים האלה בעצמי, אתם יודעים שאני בחיים לא אמליץ לכם על משהו שאני לא מאמינה בו, או ולא עומדת מאחוריהם, אני גם ראיתי ושמעתי פידבק מחברה, שזה באמת שיפר לה מאוד את המצב, והיא מאוד אוהבת, וכשנגמר לה, וזה עוד לא היה בחנויות, היא אמרה לי, נגמר לי, את יכולה להשיג לי עוד? אמרתי לה, אני לא יכולה עדיין, זה עוד לא נמצא בארץ, אז עכשיו זה בארץ. אז ככה, אז יש את הג'ל ניקוי, זה בעצם סבון ללא סבון לפנים, הם לא מייבשים את האור, ולכן אני חושבת שגם אם אתם סובלים או לא סובלים, זה סבון פנים, סבון פנים, או תכשיר ניקוי, שהוא באמת יתאים לכל מי שיש לה אור שמנוני או מעורב. המים המיסלריים, מי שאולי לא יודע מה זה מים מסלריים, זה בעצם תכשיר ניקוי, הוא גם מסיר איפור, לא חייבים לשטוף אותו, זאת אומרת אם אתם לא מאוד מאופרות ואתם רק רוצות להעביר ויש ולעשות ניקוי כליל במהלך היום עם משהו שלא יבש את האור, אפשר להשתמש בו ולא לשטוף אותו אחרי. אני ממליצה שאם אתם מאוד מאוד מאופרות תשתמשו בו כדי לנקות ולהסיר, ואז כן כמובן לשטוף את הפנים. המים המסלריים האלה הם טיפונת מיוחדים מהמים המסלריים הרגילים שקיימים בשוק,
בגלל שבעצם המים האלו חלק מהסדרה, יש בהם גם מרכיבים שעוזרים בהקטנת היצירה של הסבום, קצת באיזון של יצירה של שמנוניות בעור, וזה באמת היתרון שיש לתכשיר הזה. מחיר מומלץ לצרכן 119 שקלים. עכשיו יש לנו את שני התכשירים שהם הטיפוליים בסדרה, לא להתבלבל כי שניהם מגיעים בתוך קופסה על המדף, אבל בפועל תראו שונה לגמרי, אז לא להתבלבל ביניהם. בואו נתחיל קודם כל עם ה-Cleanance Expert, שזה בעצם התחליף פנים שמיועד לאור צעיר יותר, כמו שאמרתי זה הטיפולי. אין בו חומצה סליצילית או חומצות לקטיות או חומצות שמאוד מאוד מאוד אגרסיביות לאור, ולכן הוא גם לא גורם לאור להיות יותר פוטוסנסיטיבי, ולכן אפשר להשתמש בו גם ביום וגם בלילה. אז המרכיבים העיקריים שיש בתחליף הזה הם כמובן המים התרמליים, הרגעה לאור וכולי. אגב, הסיבה שאבן בעצם בחר לא להכניס את כל החומצות האגרסיביות לתוך התכשיר, זה בגלל שאבן באמת זה מותג שמותם גם לאור שהוא רגיש, ואור הרבה פעמים שהוא מאוד אקנטי הוא גם מאוד רגיש ומגורה כמו שאמרנו, ולכן חומצות מאוד אגרסיביות עלולות אפילו לעשות עוד יותר גירוי לאור, ולכן לא צריך לדאוג עם המוצרים האלה. מה שמיוחד בעצם בתכשיר הזה וגם לאור בוגר יותר, אבל תכף נגיע אליו, זה בעצם יש כאן שני פטנטים שהם של חברת התרופות שהם הבעלים של אבן. בעצם הפטנט, אני אנסה לא להיות מדעית מדי, הבקטריה, החיידק הרע שאנחנו רוצים לטפל בו, כאילו אוכל אותו, ובעצם מוציא ממנו את זה, את המולקולות שהם אנטי דלקתיים ואנטי בקטריאליים. הפעולה הבאמת חשובה שהחומר הזה עושה, או הפטנט הזה עושה, זה שהוא יודע לא לפגוע בבקטריות הטובות או באור, בתאי אור הבריאים של האור, לכן הוא תוקף אך ורק את הפי אקנס, וזה מאוד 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 ייחודי ומאוד מאוד מיוחד כמו שאתם יכולים להבין. בגלל שהפטנט הזה בא מחברת תרופות, אפשר לחשוב על זה כמו הדור החדש באמת של תרופות, שיודע לא רק לתקוף את החיידקים הלא טובים, אלא גם לא לפגוע בחיידקים הטובים. זה מאוד חדשני, מאוד, מאוד מאוד מעניין בעולם הטיפוח. הפטנט השני שיש בתכשיר קוראים לו אקספרסין, אבל זה לא באמת מעניין אתכם השם, יותר מעניין אתכם מה זה עושה. זה בעצם הפטנט שעושה את ההשלה של התאים המתים, ובעצם מאפשר לשחרר את כל הראשים השחורים מהאור, ולעזור למנוע אותם ולעזור לטפל בהם. התכשיר לאור הבוגר יותר שקוראים לו טרי אקניאל אקספרט, אז זה בעצם בנוסף לשני הפטנטים שעכשיו דיברתי עליהם. כאן בעצם יש את הרטינולדהייד, מה שזה בעצם עושה זה שזה נותן גם את האפקט האנטי אייג'ינג, את הלחויות ואת ההשלה, את ההשלה של התאים מתים בהיבט האנטי אייג'ינג, ולכן זה מיועד לאור יותר בוגר שגם סובל מפיצונים. הרטינולדהייד בעצם גם מסייע להעביר את הסימנים פוסט האקנטים שנשארו, או בעצם הפיגמנטציה הפוסט דלקתית. אז אם נשארו לכם בעצם צלקות וסימנים על האור, זה בעצם עוזר לסייע להעביר אותם, ולכן זה מיועד באמת בתכשיר הבוגר יותר, כי ככל שהאור שלנו בוגר יותר, הרבה יותר קשה להעלים את הצלקות והסימנים, כי התחלופה של התאים באור שלנו הרבה יותר איטי. חשוב לציין שבגלל שיש את המרכיב הזה, אז אסור להשתמש במוצר כשבהיריון או כשמניקים, וגם כמובן בגלל שיש את המרכיב הזה והוא כן גורם לאור להיות יותר פוטוסנסיטיבי, מומלץ להשתמש בזה אך ורק בלילה. לסיכום, אני חושבת שבאמת אם יש הבדל מאוד מאוד גדול בין מה שדיברתי אז ובאמת שישבתי אתמול בלילה והסתכלתי על כל הסרטוני אקנה שעשיתי בעבר, ראיתי שבאמת הסרטונים הישנים אני כאילו המלצתי שם על מוצרים שהיום בחיים לא הייתי ממליצה עליהם. הידע שלי היה פשוט באמת ברמה אחרת, וזה בסדר, גם אני גדלה וצומחת, אבל לכן זה מאוד מאוד חשוב לי גם לעשות את הסרטוני עדכון האלה, ככל שהידע שלי מתפתח, ככל שהטכנולוגיה בשוק מתפתחת, והנה חברת תרופה מפתחת פטנטים בדיוק בשביל זה, שלי לא היה את זה כשאני הייתי בגיל שלכם, לא היה לי את זה.
אז אני מרגישה שזה באמת במחויבות שלי באמת לספר לכם ולשתף אתכם ולעדכן אתכם כל פעם שיש התפתחויות בתחום. אז אם הסרטון הזה עזר לכם והיה לכם מעניין, לא לשכוח ללחוץ לי לייק, אני מעריכה את זה מאוד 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 מאוד. אני מאחלת לכולכם שאם אתם באמת סובלים מפיצונים, פשוט תחזיקו מעמד. אני יודעת כמה זה יכול להיות מתסכל, אבל תדעו שאם באמת תטפלו בזה כמו שצריך, זה יעבור. אני זוכרת את הימים שהייתי מסתכלת במראה ופשוט זה היה לי ברור שיהיה לי פיצונים לכל החיים. אני זוכרת שפגשתי את מיכל הקוסמטיקאית שלי, היא הסתכלה לי על הפנים והיא אמרה לי מה קורה? ואני אמרתי לה אין מה לעשות, זה האור שלי, אני כאילו כבר שלמתי עם זה, אני אפילו לא מנסה להעביר את זה. והיא אמרה לי מה פתאום אתה כאילו, ובאמת הנה אני כזה 3 שנים אחרי וטפו טפו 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 חמסה חמסה, אין זכר לפיצונים. אז תחזיקו מעמד, תטפלו, ואל תחשבו לרגע שזה מה שמגדיר אתכם או מגדיר את הערך שלכם, זה משהו זמני שבאמת אפשר לטפל, להעביר ולהמשיך הלאה ולהצליח בחיים. אז אני אוהבת את כולכם, אני מחזיקה את הכוס שלי כי אני כבר מתה מצמה, אנחנו ניפגש בסרטון הבא, love you guys, ביי!